כן, סבבה, באמת טוב. היום ארוכה, אנחנו ככה, קודם כל אני חוזרת ולטובת מי ששמע את זה, אז בסדר, מי שלא שמע, דברים מאוד מאוד חשובים. אנחנו פה לריצת החלום של הטיול מסלול. זה לא מרוץ, הריצה נושאת אופי של אימון. שימו לב, אופי של אימון ואנחנו רציניים בזה. זה אומר לחצות, זה אומר שאנחנו רצים על המדרכות, אין לנו סגירת כבישים. זה אומר שאנחנו עוצרים ברמזורים במידה ויש צורך. וזה גם אומר, תעשו לנו טובה, תישארו עם המובילים. הלכו לנו לאיבוד פעם קודמת לפחות 20-30 איש. יש מפות שאפשר לקחת מהראל. מי שלא מכיר את ירושלים, המפות לא ברורות, בגלל שאי אפשר ממש לראות את הכבישים, יש המון פניות. חוץ מהיציאה להר הצופים, שזה די פשוט. חוץ מזה, יש המון פניות במרכז העיר. תישארו עם המובילים שלכם, גם אם זה אומר להאט את הריצה שלכם. אנחנו פה באמת בשביל אימון, בשביל כיף, לא בשביל, תעזבו את הקו. עיניים על המוביל ועל הסביבה שלכם, תישארו עם האנשים שבחרתם, עם הקבוצת קצב. מובילי קצב. אני וחיים, חיים פה, אני וחיים ל6 דקות לקילומטר. אני מראש אומרת שאני רוץ טיפה, אני מתחילה יותר לאט, אני מראש אומרת לכם, אולי זה יתקזז ל6 אל תקזזי, אל תקזזי. 7 דקות. 10 דקות לקילומטר. 10, הכי מתאים. המוביל של 5.5 דקות קילומטר. בבקשה. זה המוביל 5, אלו המובילים ל5.5 והמובילים ל5 הם... נחשון, רועי, יוסי! פה, כולנו פה, כולנו פה. יוסי! יוסי! בוא רגע! נו, אתה לא מכיר אותם את אלה צפונים. טוב, אין 5 לא רצים. המובילים ל5 נמצאים שם. רועי עם הסוואטשרט השחור וחלושת עם החולצה הכחולה. אלה הם המובילים. עכשיו אנחנו נצא לדרך אוטוטו. יש 3 עצירות מים, אחת מהן עצירה כחולה. אני לא זוכרת באיזה קילומטרים, אבל כשאנחנו מגיעים לעצירת מים... כשאנחנו מגיעים לעצירת מים אנחנו עומדים, עוצרים ושותים ואז ממשיכים הלאה בצורה מגובשת. אנחנו מאוד משתדלים באמת לשמור פה על גיבוש בתוך קבוצת הקצב, לא להתפרע, לחצות כבישים בזירוז, להיזהר בצמתים, לא לרוץ על הכביש. ירושלים עצבנית בבוקר. ואחרי זהו, יום שישי בבוקר ירושלים זה עם עצבנים. מאוד עצבנים. מנסים להגיע לפורקס, אתם לא מעניינים אותם. מי שעושה את המסלול המקוצר, אני עושה את המסלול המקוצר בקצב 6-6 ורבע. הנקודת סיבוב שלנו היא שער מנדלבאום, מעבר מנדלבאום למי שמכיר. זה על כביש ראשי, אין שערים או משהו כזה, זה היסטוריה של ירושלים. הסיום פה. הנקודת סיבוב של המסלול המקוצר היא גם נקודת מים. כלומר, אי אפשר להתבלבל, יהיו שם נקודת מים, יש שם מים שלנו, אנחנו מסתובבים וחוזרים על המסלול. חבר'ה, תתגבשו עם המובילים.